בוקר טוב וברוכים הבאים לשיחת הוועידה של קבוצת מבנה נדל"ן לסיכום התוצאות הכספיות לרבעון הרביעי ולשנת 2023. בשיחה השתתף עוזי לוי, מנכ"ל החברה. השיחה תלווה במצגת משקיעים כפי שפורסמה הבוקר באתר המאיה. נתחיל עם סקירה על הפעילות העסקית ולאחר מכן נעבור לשלב השאלות תשובות. כל מי שמעוניין לשאול שאלה מוזמן לכתוב אותה בצ'אט ונשיב עליה בהתאם. לפני שנתחיל חשוב להבהיר כי השיחה לא מחליפה את הצורך לעיין בדיווחים השוטפים של החברה, לרבות דוחות כספיים, מצגות ודיווחים אחרים שפורסמו. הנתונים שיוצגו במהלך השיחה עשויים לכלול מידע צופה פני העתיד, לרבות מידע בהתאם לסעיף 32א לחוק ניירות ערך. וכעת נעביר את רשות הדיבור לעוזי. עוזי, בבקשה. בוקר טוב לכולם. אני שמח להציג את הדוחות הכספיים לרבעון הרביעי ולשנה כולה ל-2023. כפי שאתם יודעים, שנה מורכבת שהושפעה ממספר תהליכי מקרו ותהליכים פנים ישראלים שהשפיעו מאוד על הכלכלה הישראלית, בין אם זה כל נושא השינויים המשפטיים ולאחר מכן כמובן מלחמה, תהליך של העלאת ריבית, דברים שהשפיעו על כל הלנדסקייפ הכלכלי של מדינת ישראל. כבר על הפתיח אתם רואים, כבר בשקף הראשון אתם רואים את הקולקציה של הפרויקטים החדשים שהחברה מעורבת בהם, אם זה מגדלי מבנה כפר סבא, הרצליה, יגאל אלון תל אביב, הסוללים, חולון וכך הלאה, כך שאנחנו חברה שעוסקת בעשייה עצומה, ואני אדאג שלפחות חלק ממנה תכירו. בעיקרון מבנה היא חברה גדולה מאוד, חברת נדל"ן ישראלית מהמובילות בישראל, פועלת בתחומי ייזום, רכישה, הקמה וניהול של משרדים, תעשייה, לוגיסטיקה, מסחר, מגורים וכך הלאה. אנחנו מדברים על חברה שיש סדרי גודל של 1.7 מיליון מטר מניב בישראל, פזורים על פני כל הסקטורים. הפיזור הוא אחד מהעוצמות הגדולות של מבנה. החברה מפוזרת על פני כל סקטורי הנדל"ן המניב, בין אם זה משרדים, תעשייה, לוגיסטיקה, מסחר, גם מגורים. החברה פרוסה גם אזורית, כך שהפיזור הוא אחד מהעוצמות הגדולות של מבנה. כמו שאתם רואים בשקף, חברה שיש לה כמעט 14 מיליארד שקל שווי נדל"ן להשקעה, שיעורי תפוסה גבוהים לאורך השנים של קצת פחות מ-93%, נדל"ן להקמה, שזה בעצם הפרויקטים העתידיים שיגיעו לחברה, בהיקפים מאוד גדולים, רוב רובו בלב אזורי הביקוש, אם זה תל אביב, הרצליה, כפר סבא וכך הלאה. אנחנו מדברים על נדל"ן להשקעה בהקמה של כ-1.4 מיליון מטר, 1.4 מיליארד ש"ח, 141 אלף מטר של 6 פרויקטים בהקמה, ועוד עתודות קרקע שפזורות ברחבי הארץ, שזה בעצם בנק ההשבחה, אחד מהגדולים בישראל. החברה, מעבר להיותה חברה גדולה ומפוזרת, כפי שאמרתי, מפוזרת בין הסקטורים, מפוזרת בין האזורים, החברה היא חברה מאוד מאוד יציבה פיננסית, עם 2.4 מיליארד שקל של מזומנים בקופה ומסגרות לא מנוצלות, הון עצמי של למעלה מ8 מיליארד שקל, חוב לקאפ שהוא בסביבות 45%, מדורגת דאבל איי, עם גמישות פיננסית מאוד גבוהה. כשמצרפים את היתרות הנזילות והנדל"ן הלא משועבד שיש בחברה, אנחנו מקבלים חברה שיש לה גמישות פיננסית מאוד מאוד גבוהה וגדולה, ממש מבצר פיננסי. החברה מדורגת, כפי שאתם רואים, על ידי שתי סוכנויות הדירוג, גם מודי'ס וגם S&P, מדורגת דאבל איי. הפעילות בישראל, דבר שחשוב לומר, מבנה היא חברת נדל"ן מניב ישראלית. יש לנו פעילות מעבר לים, הכוונה האסטרטגית, ואנחנו מאוד מאוד חדים בנושא האסטרטגי, ואני אגע בו לאורך כל המצגת. אנחנו מאוד מחודדים על מה החברה, איפה היתרון היחסי של החברה מצוי, והאסטרטגיה של החברה תתמקד בעצם
בהבלטת וניצול היתרון היחסי של החברה. היתרון היחסי של החברה הוא בנדל"ן מניב ישראלי. כמו שאמרתי, גם החברה היא מאוד מאוד חזקה פיננסית, כך שאנחנו באים ואומרים בלי להסתיר, אנחנו את הנדל"ן שיש לנו מעבר לים מתכוונים לממש, להתמקד בפעילות בישראל. כמו שאמרתי, אנחנו חברה מאוד יציבה וחזקה פיננסית, אנחנו נעשה את כל הדברים בשום שכל, לא שום דבר במהירות או באימפולסיביות, אבל אנחנו נתמקד בישראל. כפי שאתם רואים, כל הארץ מבנה, החברה פרוסה מדן ועד אילת, זאת אחת החוזקות הגדולות של החברה. כמו שאמרתי, החברה היא חברה מפוזרת, אתם רואים שאנחנו מפוזרים כמעט דומה בין אזורי הארץ, בין המרכז לדרום לצפון, למעלה מ3,000 סוחרים, 570 נכסים מניבים, כמעט 1,700,000 מטר של נדל"ן מניב. את רשימת הלקוחות המפוארת שלנו אתם רואים בתחתית העמוד. החברה מפוזרת ומפוזרת על פני כל הארץ, מה שמאוד מפחית סיכונים ותורם לחוסן העסקי והפיננסי של החברה. אם ניכנס קצת יותר לדריל דאון, אתם רואים שאנחנו מפוזרים בין מסחר, משרדים, תעשייה ולוגיסטיקה. מה שחשוב לי לומר בשקף הזה, אנחנו מפוזרים, מעבר לזה שאנחנו מפוזרים, רמת הסיכון הגלומה בפורטפוליו של החברה היא יחסית מוגבלת, משום שכפי שאתם רואים, גם הפיזור תורם לזה, גם הפיזור בין האזורים, גם הפיזור בין הסוחרים, תורם לרמת סיכון מאוד מאוד מוגבלת. אבל כפי שאתם רואים, ברמת שכר הדירה הממוצע, אנחנו נמצאים באזור היותר מתון של השוק. אנחנו לא תלויים בסוחר אחד גדול, אנחנו לא נמצאים ברמות שכר דירה של 150 או 180 שקל למטר. שכר הדירה למשרדים במבנה הוא סדר גודל של 53 שקלים למטר, במסחר 73 שקלים למטר, כך שרמת הסיכון הגלומה בפורטפוליו של מבנה, גם בגלל המחירים, גם בגלל הפיזור האזורי והסקטוריאלי, רמת הסיכון היא מוגבלת. כשמצרפים לזה שני אלמנטים נוספים, האחד, את העוצמה הפיננסית של מבנה, כפי שאמרנו, מדורגת דאבל איי, וכשמצרפים לזה את פוטנציאל הפיתוח שקיים בחברה, כל החבילה הזאת מציינת מצד אחד רמה של סיכון מוגבל, מצד שני פוטנציאל צמיחה מאוד מאוד גבוה, שאני מקווה שתוכלו לראות אותו במצגת הקרובה. החברה מציגה לאורך שנים צמיחה קונסיסטנטית ועקבית במדדים התפעוליים. אם אנחנו מסתכלים על NOI, אנחנו צומחים מ-2021, אנחנו צומחים ב-15%. שמסתכלים בין השנים 22 ל-23, הצמיחה ב-NOI בישראל היא של 8%. מה שחשוב לומר, ואני אתייחס לרבעון האחרון, הרבעון האחרון מושפע מכמה דברים. מושפע כמובן, ראשית לכל, מושפע ממלחמה ומירידה מסוימת בפדיונות, בעיקר באזורי המסחר ובאזורי העימות, אבל ההשפעה הזאת היא השפעה יחסית מינורית ומושפעת, אנחנו מקווים שהיא זמנית ומשויכת למלחמה ולמלחמה בלבד, ולעוד כמה דברים קטנים, אבל בעיקרון נושא המלחמה הוא נושא שמלווה את הרבעון האחרון והוא משפיע. אבל כשאנחנו מסתכלים לאורך זמן על העוצמה העסקית של החברה, על הפיזור, על העוצמה הפיננסית, החברה צומחת בנתונים התפעוליים באופן קונסיסטנטי, רבעון אחרי רבעון, שנה אחר שנה. כשאנחנו מסתכלים same property, NOI same property, מה שמלמד על צמיחה ריאלית מעבר לעליית האינפלציה, כשאנחנו מסתכלים על NOI same property, החברה צומחת בין השנים 22-23, צומחת ב9%. זה אומר שאנחנו צומחים ריאלית בשכר הדירה מעבר לנושא המדד. כמובן שאנחנו מספקים הגנה אינפלציונית מלאה, בגלל שכל החוזים שלנו הם חוזים צמודי מדד. החברה מצליחה להדגים צמיחה ריאלית בין השנים, ואנחנו צומחים ב-NOI same property ב9%. כשאנחנו מסתכלים על ההסבר או על מעגל מה קורה בין השנים, איך אנחנו נראים בין 22 ואיך הגענו ל-23, אנחנו מגלים את התמונה הבאה. יצאנו מ-709 מיליון שקל NOI ב-22, יש עליית מדד
יש לנו השפעות מלחמה שראיתם אותם ברבעון האחרון, ואנחנו רואים השכרות חדשות, עלייה בדמי שכירות, חידוש חוזים וקיטון הוצאות ניהול, כך שאנחנו עולים מ-709 מיליון שקל NOI ב-22 ל-763 ב-23, כשחלק משמעותי מזה הוא עלייה ריאלית והצמדות שהן מה שנקרא חלק מה-bread and butter של החברה הזאת, ולכן אנחנו מצליחים להציג תוצאות תפעוליות שמדגימות שיפור מתמיד בין השנים ובין הרבעונים. ה-FFO מנכסים מניבים, כשמסתכלים ברמה קצת יותר רחבה וקצת יותר ארוכה, כשאנחנו מסתכלים על פני 4 שנים מ-2019 עד 2023, למעשה עוד חצי חברה. כשאנחנו תכף נסתכל גם במבט קדימה על תוכנית הצמיחה של החברה, תצמח לנו עוד חצי חברה. כלומר שאנחנו מסתכלים בין 2019 ל-2023 אנחנו צומחים ב-52%. שאנחנו מסתכלים על פילוח רבעוני מ-21 עד 23 אנחנו צומחים ב-17%. כלומר החברה צומחת באופן קונסיסטנטי בין השנים ובין הרבעונים, ומדגימה שיפורים תפעוליים מתמידים, וזה דבר חשוב. ה-FFO למניה צומח ב-16% וכך הלאה. תוצאות בפועל לשנת 2023, חשוב לי לציין, אנחנו נתנו תחזיות FFO ו-NOI ל-2023, תיקנו אותם במהלך השנה תוך כדי הגדלתן, וכשאנחנו בוחנים את התוצאות בפועל בין התחזית האחרונה לתוצאות בפועל, בין ה-NOI וה-FFO, אנחנו בעצם חוצים את התחזיות היותר מעודכנות שנתנו, גם כך שהגדלנו תחזיות ב-FFO ו-NOI. התוצאות בפועל, גם בהינתן שעברנו רבעון עם מלחמה, גם בהינתן האתגרים הללו, החברה במדדים התפעוליים המרכזיים מצליחה להציג שיפור תפעולי מתמיד, ולמעשה אנחנו גם מהתחזיות שנתנו ברבעון האחרון, אנחנו חוצים את התחזיות כלפי מעלה. אחד הדברים החשובים הוא הפרויקטים שנמצאים בייזום ותכנון במבנה. מבנה, כמו שאמרתי, מצד אחד על הפורטפוליו הקיים, מציגה פורטפוליו מאוד מפוזר, עוצמה פיננסית גדולה מאוד, אבל כשמסתכלים קדימה, החברה נמצאת בתהליך פיתוח משמעותי. אני אציג כמה פרויקטים מרכזיים שהחברה עוסקת בהם. רוב רובם של הפרויקטים, בטח הגדולים שבהם, נמצאים בלב אזור הביקוש, תל אביב, 2 פרויקטים גדולים בתל אביב, פרויקט גדול בהרצליה על רחוב אבא אבן, ובעיקרון החברה עם תוכנית מאוד ממוקדת שנמצאת בתוך תחום העשייה של החברה, בתוך התחומים שבהם אנחנו מזהים שיש לנו יתרון יחסי מובהק, ולכן אנחנו נממש את היתרונות האלה. הפרויקטים שלנו הם כולם נובעים מקרקעות שהיו בבעלות החברה, והפרויקטים הם תולדה של תהליכי תכנון וייזום שהם כולם על קרקעות של החברה, ללא רכישה של קרקעות מבחוץ, ללא לקיחת מימון, וזאת נקודה קריטית כשמסתכלים על המצב קדימה. למעשה מבנה מציגה תוכנית פיתוח ללא צורך בהתמנפות נוספת. אנחנו מפתחים את הקרקעות שבבעלותנו מתוך התזרים שאנחנו יוצרים ללא לקיחת הון חיצוני, וזה דבר מאוד מאוד חשוב. כשאנחנו מסתכלים על הפרויקטים, ואני רוצה לרגע לפתוח זום או לפתוח מיקוד בפרויקטים שנמצאים כרגע בביצוע. פרויקט הסוללים שנמצא על רחוב הסוללים, פינת דרך השלום, 100 מטר מתחנת רכבת השלום, פרויקט שהוא 70,000 מטר משרדים ועוד 360 דירות, פרויקט בעירוב שימושים מלא עם יתרונות יחסיים גדולים לפרויקטים שהוא מתחרה בהם, כניסות ויציאות חופשיות, חנייה ביחס חנייה הישן, קרבה לאיילון, קרבה לרכבת השלום. פרויקט שנמצא בלב אזור הביקוש, אמור להניב סדרי גודל של NOI של בין 110 ל-120 מיליון שקל בשנה מיוצבת. מבנה כפר סבא, פרויקט אמור להסתיים
ברבעון הראשון 26. מבנה כפר סבא, פרויקט שנמצא 450 מטר מתחנת רכבת כבדה, על מסוף אוטובוסים, על כביש 531, פרויקט שהסתיים לקראת רבעון ראשון 25. פארק המדע וההייטק בחיפה, שחלקו כבר מאוכלס, אנחנו נמצאים בבניית שלב ב' וג', ואנחנו עוסקים כרגע במימוש הפרויקט ביחד עם החברה הכלכלית חיפה, כך ששם אנחנו בשותפות עם גורם מקומי מאוד מאוד חזק. קריית המשפט בקריית גת, הפרויקט למעשה הסתיים, הוא באכלוס כמעט מלא, ואנחנו בעצם עוסקים כרגע באכלוס של הפרויקט בדיירים שכבר הזכירו שטחים. הפרויקט נמצא על תחנת הרכבת בקריית גת, צמוד לבתי המשפט, פרויקט שהסתיים ונמצא באכלוס כמעט מלא. מבנה הרצליה, פרויקט שנמצא כרגע בחפירה ודיפון, מיקום מעולה על צומת הרצליה, פרויקט בעירוב שימושי מלא, אני אדבר עליו טיפה יותר מאוחר. פרויקט נטר בשדרות, פרויקט יחסית קטן, מה שחשוב לומר בפרויקט הזה גם כן, פרויקט שנמצא על קרקע של החברה, 3,300 מטר, מה שחשוב לומר שהוא מושכר מראש לתקופה ארוכה ליוחננוף, כך שבעצם אנחנו עושים פה מין סוג של build to print, בעצם ללקוח סופי וללקוח קצה. אבל כשמסתכלים בסך הכל אנחנו מדברים פה על תוכנית פיתוח מאוד מאוד משמעותית, מאוד טובה, עם נכסים שהם כולם יהיו ליד פלטינום, כולם בלב אזורי הביקוש, כולם על קרקעות של החברה, כולם ללא מימון חיצוני, כך שאנחנו נמצאים בתנופת פיתוח משמעותית על נכסים של החברה, מעבר לזה שהחברה, כמו שאמרתי, מדורגת דאבל איי, מפוזרת וכך הלאה, מה שמדגים את היכולת בין הפיזור הרחב, העוצמה הפיננסית, אבל גם תנופת פיתוח משמעותית לחברה. פרויקט הסוללים דיברתי, אני לא אתמקד, פרויקט בעירוב שימושי מלא, נמצא על בלוק של 17 דונם, בלב תל אביב, עם 360 דירות, עם רצועת מסחר, עם חנייה, עם כניסות ויציאות מאוד מאוד נוחות לפרויקט, מה שמאוד קשה בתל אביב לפרויקטים שנמצאים למשל באזור שרונה, מאוד קשה להיכנס ולצאת. הפרויקט הזה נמצא על דרך מרכזית עם פניות ימינה דו-מסלוליות, פנימה והחוצה, מאוד נוח, מאוד קרוב למטען, מערכת הסעת המונים וכך הלאה, לרכבת כבדה ולאיילון, פרויקט מאוד מבטיח. מבנה הרצליה, פרויקט מיוחד משום שהוא בעירוב שימושי מלא, מסחר משרדים, כאשר בראש הבניין, ואתם רואים את זה, אני לא יודע אם אתם רואים את הקרסר, אבל בראש הבניין 103 דירות של 50 מטר, מבנה היא הראשונה שמממשת את התב"ע החדשה של אזור התעשייה של הרצליה פיתוח, שמאפשרת מגורים במיקרו דירות. למעשה כאן אנחנו מביאים לשוק 103 דירות של 50 מטר, שכל מי שעובד או בבניין הזה, או באפל, או במייקרוסופט, או בכל מי שגר שם, יוכל לגור שם וללכת ברגל, משהו שיא התכנון היום, התנועתיות והמוביליטי ברגל, יוכל להגיע לכל מקום. הדירות האלה הן דירות שהן טוטלי לשימושה של מבנה, מבנה תוכל להחליט אם היא מזכירה אותם, אם היא מוכרת אותם. אנחנו לאורך הדרך ועם הפיתוח של הפרויקט, כמובן על מנת להשיא ערך נחליט מהו השיווק הטוב ביותר לדירות הללו, אבל מה שמיוחד שאנחנו היחידים או הראשונים שמיישמים את התב"ע החדשה של הרצליה שמאפשרת מיקרו דירות. אני חושב שזו בשורה גם ברמה הלאומית, מיקרו דירות בלב אזור התעשייה. אנחנו בתוך הפרויקט, דרך אגב התמונה מימין היא תמונה עדכנית, אנחנו נמצאים בחפירה ודיפון, מצד שמאל אתם רואים את ההדמיה. מבנה כפר סבא, אמרתי בכמה מילים, הפרויקט יסתיים לקראת רבעון ראשון שנה הבאה, בעיקרון אמור להניב NOI של סביב ה-20 מיליון שקלים, פרויקט ליד גולד, נמצא על מסוף אוטובוסים ארצי, ובמרחק הליכה קצר מרכבת, פרויקט שנמצא על כביש 531, ויסתיים לקראת תחילת השנה הבאה, ברבעון ראשון 25. פרויקט המדע וההייטק, פרויקט שאנחנו נמצא ממש מול
אצטדיון סמי עופר, פרויקט שאנחנו 50-50 יחד עם החברה הכלכלית חיפה. בצד שמאל אתם רואים את ההדמיה וצילום עדכני, השטח הבנוי מוזכר במלואו, שלבים ב' וג' נמצאים כרגע בביצוע על ידי דני אסיבוס, אתם רואים את זה מצד ימין, את הביצוע, הבניין שהושלם נמצא באכלוס מלא, והפרויקט הוא פרויקט שמתקדם, יסתיים גם כן לקראת רבעון ראשון בשנה הבאה. מעבר לפרויקטים שנמצאים בביצוע, יש כאן פרויקטים שנמצאים במחסנית התכנון של מבנה, ופה אני רוצה להעיר נקודה פנימית בתוך החברה. בתוך התכנון של מבנה, הפרויקטים האלה התממשו על פני תקופה ארוכה, זה לא פרויקטים שהולכים להיכנס לביצוע בשנה הנוכחית, אלא על פני 5 שנים עד 10 שנים וכך הלאה. מה שהפרויקט הזה, מה שהשקף הזה למעשה מדגים, זה את הבנק העצום של ההשבחה שמצוי בתוך הפורטפוליו של מבנה. כל הקרקעות שאתם רואים כאן, הם כולן, למעט אולי מתחם האלף, כל הקרקעות שמצויות כאן, או כל הפרויקטים שמצויים כאן, בתהליכי תכנון כאלה ואחרים. אני אגע במגדלי מבנה יגאל אלון, מה שקראנו לו המיטב, נמצא על דרך יגאל אלון תל אביב, על קרקע היסטורית בבעלות מבנה. התוכנית אושרה למתן תוקף, פרויקט גדול של 120,000 מטר משרדים, 40,000 מטר מגורים ועוד מסחר עם אלמנט קטן של שימור. פרויקט מאוד מאוד מבטיח שנמצא בלב ליבו של אזור הביקוש על גשר יהודית. אבל מה שמיוחד בכל הפרויקטים הללו, וזה מדגים את העוצמה המאוד גדולה של מבנה, שאנחנו מדברים על חברה שיש לה בנק קרקעות אדיר שמצוי בעצם בתוך הפורטפוליו של החברה, והוא בעצם קר הפיתוח המרכזי או האסטרטגיה המרכזית של החברה, הוא מימוש הבנק הגדול הזה של פרויקטים עצמיים. אנחנו כמובן גם בונים את מה שנקרא את בניין הכוח של מבנה עצמה מבחינת כושר ניהולי על מנת לטפל בפרויקטים הללו, ואנחנו עוסקים גם במינויים של גורמים שיוכלו להוביל פרויקטים בסדרי גודל הללו. אנחנו הודענו לפני כחודש על הצטרפות של יובל מגור כסמנכ"ל תחזוקה ותפעול, ואני מניח שאנחנו נודיע גם על מינויים נוספים בתקופה הקרובה, כך שבניין הכוח הוא גם כן דבר שאנחנו עוסקים בו. אני לא אגע בכל הפרויקטים כי יש המון פרויקטים שנמצאים בתכנון, אני אעבור על זה מהר. אני כן אגע לרגע במגדלי יגאל אלון, כי מגדלי יגאל אלון הוא פרויקט גדול, כמו שאמרתי, על דרך יגאל אלון בתל אביב, פרויקט בעירוב שימושים מלא שיש בו מסחר, מגורים בהיקף גדול, 40,000 מטר, זה 400 דירות. אנחנו כבר בנינו מגדל מגורים אחד שנמכר במלואו על קרקע שמשיקה לקרקע של הפרויקט הזה, כך שאנחנו נעסוק בבניין המשרדים, המסחר והמגורים. כאמור, קרקע היסטורית בבעלות מבנה שמגיעה לפרקה להשבחה. אנחנו אוטוטו נתחיל בתהליך עיצוב, בתהליך של תוכנית עיצוב, ולאחר מכן אנחנו ניגע בהוצאת היתר וכך הלאה. אנחנו מעריכים שייקח מספר שנים עד שנקבל היתר. כשמסתכלים על כל בנק הפרויקטים הללו, ואנחנו מסתכלים מה שנקרא במידע צופה פני עתיד, אם אנחנו יוצאים מ-825 מיליון שקל NOI ב-2023, ואנחנו מסתכלים בתחזית קדימה ל-2027, ה-NOI שהחברה מדגימה מתוך פרויקטים עצמיים שנמצאים בתהליך ביצוע קונקרטי, אנחנו מדברים על תוספת NOI של כ-280 מיליון שקל, כלומר מבנה תגיע ל1,100 מיליון שקל NOI מתוך פרויקטים שמצויים בבעלות ובפיתוח עצמי של מבנה, ללא תוספת מינוף וללא רכישת קרקעות חיצוניות. כל הפיתוח הזה, כל תנופת הפיתוח הזה בעצם מגיעה מתוך קרקעות בבעלות היסטורית של מבנה, וזה רק חלק מהם. כי גם לעתיד קדימה, מעבר לתוכנית הפיתוח הזאת, ראיתם את רשימת הפרויקטים שהחברה מחזיקה כמחסנית פיתוח לעתיד.
החברה גם עוסקת בדיור להשכרה, אני לא רוצה לגעת יותר מדי בזה, יש לנו בלק דירות שקנינו ואנחנו עוסקים בהשכרה. מה שחשוב לומר בקשר לבלק הדירות שקנינו, כשאנחנו מסתכלים על אומדן השווי של הדירות שקנינו ב-633 מיליון שקל, הערכת שווי עדכנית שעשינו לדירות הללו, אנחנו מדברים על שווי של 771 מיליון שקל, כך שיש לנו כאן השבחה משמעותית מאוד של כ-22% על שווי הדירות שקנינו. מעבר לזה אני כן יכול לומר שכל הפרויקטים הללו הם פרויקטים על בסיס חוק עידוד השקעות הון, שנותן לנו את כל הגמישות להחליט כיצד אנחנו רוצים לנהוג בזה, האם להחזיק, האם למכור, האם לממש. ההחזקה כאן על מנת לזכות בהטבות של החוק היא כ5 שנים, ואנחנו נחליט איך הכי טוב לנו לנהוג. בכל מקרה בנקודת הזמן הנוכחית אנחנו כבר יכולים לומר שתוספת הערך בפרויקט הזה חוצה את ה-20%. ייזום נדל"ן למגורים, בעיקרון אנחנו חברת נדל"ן מניב. הנדל"ן למגורים שאתם רואים כאן הוא כל כולו נובע מהשבחות ופרויקטים עצמיים של החברה. החברה לא, למעט שדה דוב, שהוא פרויקט שיצאנו ביחד עם שותפים דומים לנו, אלייט ולוינשטיין, חברות חזקות, טובות, מהפורפרונט של עולם הנדל"ן בישראל. אנחנו לא קנינו נדל"ן למגורים, גם אולי למעט מתחם האלף, אבל בעיקרון הפרויקטים שאתם רואים כאן, במיוחד הגדולים, הסוללים, מגדל מבנה הרצליה, מגדלי מבנה יגאל אלון, כל הפרויקטים האלה הם פרויקטים בעירוב שימושים, שלמעשה הדירות או המגורים שנולדים בהם הם תוצאה מתהליך השבחה שאנחנו עושים אין-האוס, הם לא קרקעות שקנינו מבחוץ. אחד התחומים המבטיחים במבנה הוא תחום הדאטה סנטרס. אנחנו נמצאים בשותפות ב-JV עם אחד מענקי הדאטה סנטר ברמה העולמית, חברה אמריקאית שמרכזה בטקסס בשם דיג'יטל ריאליטי. אנחנו כ-JV עוסקים בהקמת פרויקט ראשון של דאטה סנטר בפתח תקווה, פרויקט בשני שלבים, שבשלב ראשון ייתן כ10 מגוואט ולאחר מכן עוד 8 מגוואט בשלב ב'. הפרויקט נמצא למעשה ערב קבלת היתר ראשון שאנחנו מקווים לקבל אותו באזור מאי-יוני של חפירה ודיפון, ואנחנו נצא לפרויקט 50-50 יחד עם דיג'יטל ריאלטי, שכמו שאמרתי הוא שחקן עולמי ענק. הפרויקט הזה לא דומה לפרויקטים של דאטה סנטר שעושות חברות נדל"ן מניב אחרות, משום שאנחנו בעצם שותפים לפרויקט עצמו. אנחנו לא רק מזכירים את הפרויקט לשחקן דאטה סנטר, אלא אנחנו דרך ה-JV עם דיג'יטל ריאלטי אנחנו שותפים בפרויקט עצמו. אנרגיה סולארית, אחד הדברים המתפתחים במבנה, כמו שאתם רואים אנחנו כבר נמצאים באזור של 48 קילוואט חשמל, שזה כבר שחקן. אנחנו לאחרונה השלמנו עסקה שבה קנינו 101 גגות מסנפלאואר, כך שבעצם אנחנו יוצרים כאן תוספת NOI לחברה בסדרי גודל של למעלה מ-15 מיליון שקל שנתית כתוצאה מהעסקה הזו בלבד. אנחנו נגיע ל-16-17 מיליון שקל תוספת NOI לחברה, כך שבעצם חלק החברה ב-NOI שאתם רואים כאן הוא יהיה סדר גודל של כ-43, הכנסה שנתית צפויה של כ-43 מיליון שקל בשנה. פרויקטים בחול, כפי שאמרתי, אנחנו נמצאים בחול בפרויקטים במספר מדינות. הכוונה שלנו, הכוונה הברורה שלנו היא להחזיר את הכוחות הביתה. אנחנו, כמו שאמרתי, חברה יציבה, רווחית, אנחנו לא עושים שום דבר באימפולסיביות, אנחנו נצא מהפרויקטים האלה בשום שכל כשהדבר יתאפשר, ובעיקרון אנחנו חוזרים הביתה. מבחינת נתונים כספיים, הנפקה ופדיון אג"חים, אנחנו הנפקנו במהלך 23 שתי הנפקות אג"ח משמעותיות, סדרי גודל של בחודש פברואר ביצענו הנפקה
של מספר סדרות וגם בחודש יוני, כך שבסך הכל כמה תמורת האג"ח שהנפקנו? 2. כמעט 2 מיליארד שקל אג"חים, יותר מ2 מיליארד שקל אג"חים שהנפקנו כנגד דירוג, ללא ביטחונות, לטובת החברה ולטובת פעילותה. מבחינת נתונים עיקריים מדוח רווח והפסד, מה שחשוב לומר כאן, הנתונים התפעוליים של החברה הם בצמיחה. כשאנחנו מסתכלים על הכנסות מסחירות ודמי ניהול, או סך הכל הכנסות, אנחנו רואים שהנתונים התפעוליים של החברה הם בצמיחה מתמדת, כמו שהדגמתי בשקפים הקודמים. ההכנסות בשנת 22 עלו מ-970 מיליון שקל למיליארד 50, סך הכל ההכנסות ממיליארד 30 למיליארד 194, הרווח הגולמי של החברה עולה מ-777 מיליון שקל ל-874, הרווח התפעולי של החברה הוא 735 מיליון שקל, לאחר למעשה שאני פה רוצה להבחין בין רווחים תפעוליים לבין רווח נקי שמושפע מתוצאות שיערוך. החברה השנה למעשה מבחינת שיערוכים אנחנו נמצאים בשערוך שלילי מינורי של 60 מיליון שקל, לעומת שערוך מאוד מאוד חזק בשנת 22. השערוך נובע בעיקרון מכמה דברים. דבר ראש וראשון, לעליית הריבית ולעליית מקדמי ההיוון, והדבר השני שחשוב לומר, מדובר גם בשלושה פרויקטים ספציפיים, 2 בתל אביב ואחד בהרצליה, אני לא יכול לפרט על הפרויקטים עצמם, אבל שהוערכו מחדש בשנה הזאת. הדבר שחשוב לומר בדבר הזה, הדבר הקריטי לי לומר, ברמה התפעולית, הנתונים של החברה הם נתונים שמצביעים על גידול בפרמטרים התפעוליים. שמגיעים לנושא שערוך, יש כאן שערוך יחסית מינורי לשנים קודמות. מבחינת מאזן, אנחנו רואים שהנדל"ן להשקעה בפיתוח ומקדמות עולה בצורה משמעותית מ-14 מיליארד ל-15,200. ההון העצמי המיוחס לבעלי המניות עולה מ-8 מיליארד ל-854. האפרנב, נתון שאנחנו מציגים אותו, לא כולם מציגים, כשאנחנו מציגים את האפרנב ואפרנב למניה, אנחנו רואים שיש לחברה הרבה מאוד לאן לצמוח, משום שהאפרנב של החברה עומד על כ10 מיליארד שקל. כשמחלקים אותו למספר המניות, זה בעצם נותן מחיר למניה של כ13.8. מבחינת פירעונות הקרן הצפויים, אנחנו רואים שהפריסה שלנו היא פריסה נוחה. אנחנו נמצאים מבחינת האג"חים שלנו בפריסה מאוד נוחה, ויש לנו גם, כשמסתכלים למעלה, רואים את שורת פירעונות, שורת שחרור הבטוחות שלנו, כך שאם אנחנו היום נמצאים בנדל"ן לא משועבד ברמה של כ8 מיליארד שקלים, ככל שינקוף הזמן רמת הנדל"ן הלא משועבד של מבנה הולכת וגדלה, ולמעשה אנחנו מגדילים לאורך הזמן את הגמישות הפיננסית שלנו. אחד הדברים שחשוב לי לציין לגבי השקף הבא, שאנחנו למעשה מעלים את שיעור המרווח בין המימון לתשואה של החברה. למעשה אנחנו נמצאים היום כמעט בשיא בין פער התשואה של החברה שעומדת על 7.14 לעומת עלויות המימון של החברה שנמצאות על 2.31 בממוצע, כך שפער המימון תשואה שלנו עומד כרגע על 4.83, והוא למעשה בשיאו מכל התקופות שידענו קודם. החברה גם מחלקת דיבידנד באופן קונסיסטנטי. יש לנו מדיניות חלוקת דיבידנד שקובעת שאנחנו נחלק לא יותר מ-50% מה-FFO של החברה, כי אנחנו מצד אחד מחלקים דיבידנד לבעלי המניות, חשובה לנו גם עוצמתה של החברה, ולכן אנחנו מחלקים 50% מה-FFO. אנחנו בשנת 22 חילקנו 255 מיליון שקל, בשנת 23 חילקנו 287 מיליון שקל, ב-2024 אתם רואים את מדיניות הדיבידנד שלנו רשומה גם בדוחות. כשאנחנו נסכם את המצגת, אני רוצה להתמקד בשלושת הבולטים הגדולים שנמצאים בשקף הזה. מצד אחד
החברה מדגימה יחסית סיכון מוגבל, משום שאנחנו מאוד מפוזרים על פני הסוחרים, על פני הסגמנטים, על פני האזורים וכך הלאה. החברה היא באיתנות פיננסית יוצאת דופן, מבצע פיננסי עם הון עצמי גבוה, עם חוב לקאפ נמוך, עם יתרות מזומנים גדולות, עם גמישות פיננסית גבוהה, עם מדיניות חלוקת דיבידנד סדורה. לחברה יש פוטנציאל צמיחה והשבחה מאוד מאוד גבוה שימומש בשנים הקרובות, פרויקטים בבנייה בהיקפים של כ-140,000 מטר, פרויקטים בתכנון בהיקף של 700,000 מטר, ועל זה עתודות קרקע בלתי מנוצלות ועם מנועי צמיחה של בתחומי הדאטה סנטרס והסולארי, ואני מזהה גם את תחום המסחר הפתוח כאחד ממנועי הצמיחה הגדולים של החברה. אני אעבור לשאלות. אני אקרא שאלה ואתן תשובה, אני מתחיל מההתחלה. יש כאן שאלה לגבי הרבעון האחרון. אז הרבעון האחרון מושפע מכמה דברים, ואני כן רוצה לפרט. הרבעון האחרון מושפע מהשפעות מלחמה, מהשפעה של פינויים של 2 או 3 נכסים שבעצם גורמים לנו להוצאות ארנונה שאינן מכוסות, ולכן אם יש פער שמוסבר על ידי המלחמה של כ4 מיליון שקלים, יש גם תוספת של הוצאות ארנונה של כ4 מיליון שקלים. אז זה בעצם הפער השלילי שמודגם בין הרבעונים. אנחנו מאמינים שזאת השפעה חולפת, ואני חושב שרואים את זה גם בתחזית שלנו לגבי השנה הבאה. התחזית שלנו לגבי השנה הבאה היא תחזית של צמיחה. אנחנו נותנים תחזית קדימה של צמיחה גם ב-NOI וגם ב-FFO, כשמסתכלים על זה גם בהסתכלות רוחבית לגבי חברות נדל"ן מניב אחרות, התחזית שלנו היא של צמיחה ולא של סטגנציה, ולכן אני חושב שאנחנו, כשאנחנו מסתכלים על הרבעון האחרון, אנחנו מתייחסים אליו כהשפעה חולפת, שככל שינקוף הזמן אנחנו וזאת השאלה, אם אפשר להסביר את הירידה בהכנסות ברבעון האחרון, עניתי על זה. האם יש לחברה כוונה לנצל את העוצמה הפיננסית להגדיל את החשיפה לתחום המגורים? אני מחלק את השאלה לשניים. האם יש לחברה תוכניות לנצל את העוצמה הפיננסית שלה? כן, בפירוש. יש לנו עוצמה פיננסית, זה חלק מהיתרונות היחסיים שלנו. כשאנחנו עומדים עם יתרות נזילות של 2.4 מיליארד שקל, זה מאפשר לנו לפקוח עין על הזדמנויות שתהיינה בשוק. אני מניח שבגלל עליית הריבית ובגלל השפעות כמו מלחמה וכך הלאה, אני מעריך שתהיינה הזדמנויות בשוק, ואנחנו בהחלט ננצל הזדמנויות שתתאמנה לנו. ההזדמנויות שתתאמנה לנו תהיה בתחום הנדל"ן המניב, לאו דווקא במשרדים, אבל בתחום הלוגיסטיקה, בתחום מרכזים מסחריים פתוחים וכך הלאה. בתחום המגורים, אמרתי, אנחנו בתחום המגורים פועלים, כאשר המגורים הם תוצאה של השבחה שנובעת מתוך קרקעות שלנו, אם זה הסוללים, אם זה יגאל אלון, אם זה הרצליה וכך הלאה. אנחנו, למעט מקרי פינה ייחודיים, לא נרכוש קרקעות חדשות למגורים. אני חושב שעניתי על השאלה. שאלות נוספות. אני לוקח פה 2 שאלות, אחת לגבי מצב ההשכרות לגבי נכסים שבייזום, ויש כאן שאלה לגבי שכירות לדאטה סנטר שאנחנו מתחילים לבנות. 2 שאלות שונות ואני אענה על שתיהן. בשוק המשרדים אנחנו עדים ל2 תופעות משמעותיות. קודם כל, הפרויקטים המשמעותיים שלנו במשרדים
נמצאים כרגע בתהליך של בנייה ופיתוח, כך שאנחנו נגיע לסוללים ברבעון ראשון 26 ולכפר סבא ברבעון ראשון או שני 2025, כך שיש לנו עדיין זמן. אנחנו נמצאים במשאים ומתנים ערים לגבי כל הפרויקטים עם גורמים משמעותיים שאני כמובן כרגע עוד לא יכול לפרט, אבל אנחנו יודעים גם לתופעה של התארכות המשאים ומתנים. יש היצע בשוק, הלקוחות בוחנים פרויקטים גם בתל אביב, גם מחוץ לתל אביב, כך שאנחנו נמצאים כרגע בתהליכים של משאים ומתנים ערים מצד אחד, אבל המשאים ומתנים מתארכים ולוקח זמן להשלים הסכמי שכירות. מצד שני, אני כן חושב שאפשר לדווח בצורה משמעותית על עלייה בקצב הביקורים, עלייה בהתעניינות. אם בתוך חודשי המלחמה כמעט ולא היו, בתוך חודשי המלחמה האקטיבית, כמעט ולא היו סיורים או התעניינות, אנחנו נמצאים כרגע כמעט כל יום או פעמיים בשבוע לפחות עם לקוחות בפרויקטים השונים, ואני מעריך שבתקופה הקרובה נוכל לדווח גם על חתימה של פרויקטים חדשים. לגבי הדאטה סנטר, התפיסה בדאטה סנטר אצלנו היא אחרת. אנחנו לא מחפשים הייפר סקיילר, מה שנקרא אמזון או מייקרוסופט, שיקח שטחים או נפח תפוקה בדאטה סנטר שלנו. אנחנו חברנו למפעיל עולמי מהשורה העולמית הבכירה ביותר, כאשר הוא מגיע עם הלקוחות שלו לתוך הדאטה סנטר שלנו, ומה שאנחנו, היתרון היחסי שאנחנו מביאים לתוך העולם הזה, הוא אחד, את הקרקע ויכולת הבנייה המיידית של מבנה לדאטה סנטר בסמיכות לקו לתחנת תחמ"ש אזורי של חברת חשמל, והכבל התת ימי, ואלה היכולות האסטרטגיות שאנחנו מביאים לתוך הפרויקט הזה, כך שבעצם אנחנו לא מחפשים סוחר לדאטה סנטר, לסוחר ראשי, אלא הפעילות עם דיג'יטל ריאלטי היא זו שתביא לנו את הפעילות בדאטה סנטר עצמו. וכמו שאמרתי, דיג'יטל ריאלטי הם אחד משלושת השחקנים הגדולים ביותר בעולם בתחום הדאטה סנטרס. התפוסה, שאלה אחרונה אני חושב, כי אנחנו מתקרבים לסוף הזמן, ממה נובעת הירידה בשיעורי התפוסה במשרדים ובמסחר? מספר פינויים גדולים שהיו צפויים על פי תוכנית עבודה ומשך הזמן שלוקח לנו להשכיר. יש לנו את הנכס באחוזת בית, שהוא נכס שנרכש כחלק מעסקת נכסי בנק מזרחי. הבנק אכלס את כל הבניין עד מרץ 23. הפינוי הוא פינוי שהשפיע גם על ה-NOI וגם על הארנונה שהזכרתי קודם. אנחנו עוסקים כרגע בשיווק של הבניין הזה, בניין שנמצא בסופר פריים לוקיישן על דרך רוטשילד בלב האזור הסיטי של תל אביב. זה לוקח זמן, זה בניין מורכב. אנחנו עוסקים בשיווק שלו, ואנחנו מעריכים שלאחר שאנחנו מכינים אותו לשיווק יש צורך לבצע בו, להביא אותו למצב מעטפת. אנחנו מטפלים בבניין, הפינוי בוצע במרץ, ולכן יש כאן ירידה בשיעורי התפוסה. כמו שבוצע, יש לנו גם ירידה בשיעורי התפוסה כתוצאה מפינוי של נכס בנוף הגליל שהוכלס במלואו על ידי הממשלה. הממשלה בנתה קריה חדשה בנוף הגליל, והנכס בעצם פונה. אנחנו עוסקים כרגע במשא ומתן משמעותי וגדול עם סוחר קצה ללקיחה של כל הבניין, אבל אנחנו עדיין לא חתמנו, אני לא יכול לפרט, אבל בעיקרון אנחנו נמצאים גם שם במשא ומתן. זה מסביר את הירידה במשרדים, אנחנו חושבים שהיא זמנית. הנכסים שמוחזקים למכירה במאזן, דברים קטנים, אנחנו בעיקרון כתפיסה במבנה, זה דבר שילווה אותנו בתקופה הקרובה. אנחנו במבנה יש לנו המון נכסים שחלקם קטנים ולא מתאימים לחברה בסדר גודל של 1,700,000 מטר. אני מניח שאנחנו חלק מהנכסים הקטנים נממש. אין לנו שום כוונה לממש נכסי ליבה,
כשאנחנו מדברים על נכסים אנחנו יכולים לדבר על תאי תעשייה קטנים כאלו או אחרים, או נכס שולי כזה או אחר. אין לנו נכסים מוחזקים למכירה בהיקפים גדולים. נכסי ליבה אנחנו נפתח, נשביח ונחזיק לאורך זמן. השערוך השלילי ברבעון האחרון, כמו שאמרתי, נובע קודם כל יש לנו מאות נכסים שאנחנו מבצעים שערוכים על פי תוכנית במשך כל השנה. שיעור הריבית במשק עלה בחדות בשנה וחצי האחרונות, כתוצאה מעלייה של עליית ריבית, מקדמי ההיוון עולים, והשערוך הוא בהתאמה חד ערכית למקדמי שערוך, ולכן כשמעלים את שיעורי ההיוון באופן טבעי יש שערוך יותר קטן. וכמו שאמרתי, גם יש 3 נכסים ספציפיים שערכנו מחדש, 2 בתל אביב ואחד בהרצליה, ויש לנו שערוך משמעותי גם שעשינו מספר פעמים לגבי נכס שיש לנו באוקראינה. אנחנו שערכנו את הנכס הזה ל-54 מיליון דולר לעומת כ-61 בשנה הקודמת או ברבעונים קודמים, וזה מה שמסביר את השערוך השלילי. אם אני מסכם, אז אנחנו מסתכלים קדימה עם תוכניות פיתוח מאוד משמעותיות. החברה ממשיכה ומציגה מדדים תפעוליים חזקים מאוד. אנחנו מעלים את ה-NOI ואת ה-FFO באופן קונסיסטנטי ומתמיד. אנחנו מחלקים דיבידנד על פי מדיניות. החברה היא בעוצמה פיננסית מאוד גבוהה, מדורגת AA, עם גמישות פיננסית מאוד גבוהה, ואני חושב שגם עניתי על שאלות וגם הצגתי את הדוחות. אז תודה רבה לכולם. בזאת תודה על הסתיימה, ההקשבה. הסתיימה השיחה, תודה לכל המשתתפים והמשך יום נעים.